אם אתם לא מביאים משהו מתוככם, אין לי מושג מה קורה אצל אדם בתוכו, ואז אתם יכולים לשבת פה וללכת ולשבת וללכת וללכת ובעצם הכוח של התעתוע הוא כזה שהתודעה יכולה לדמיין שהיא עושה עבודה, רק בעצם היא מושרשת בחלום. אתמול הייתה לנו שיחה מאוד נחמדה עם בחור שהוא טוען שהוא כל מה שהוא רוצה זה לעשות עבודה, רק הוא הפחד שיגמר לו הכסף בעצם לא מאפשר לו לעשות עבודה. אז שאלתי אותו בעצם מה הוא רוצה. אם היה לו כסף, בעצם יש לו מחסה, הוא אמר שכן. יש לו ביגוד, הוא אמר שכן. יש לו אוכל, יש לו כן. יש לו. כסף כרגע יש לו כן. אז מה מונע ממנו לעשות עבודה? הוא בעצם, הוא כבר יש לו את כל מה שהוא רוצה עכשיו, נכון? העבודה קורית רק עכשיו, לא מחר ולא אתמול. אז בעצם מה מונע ממנו? הוא מושרש בחלום, בפחדים שלו, שיגמר לו עוד מעט הכסף. בסדר, רק עכשיו, הוא, הרי הוא רוצה לעשות עבודה עכשיו. אז הוא גילה שהוא לא באמת רוצה לעשות עבודה, הוא יותר רוצה לממש את הרצון, הוא בעצם לא רוצה לחוות מה שהוא מדמיין, שיקרה לו. אז בעצם הוא מושרש בחלום, הוא רחוק מלהיות מושרש ולעשות עבודה, רק בתוכו הוא מדמיין שהוא רוצה לעשות עבודה. כשמישהו מדמיין או חושב שהוא באמת רוצה לעשות עבודה, מה זה אומר באותו רגע? שהוא לא עושה עבודה. אם אני רוצה לאכול, זה אומר שאני לא אוכל עכשיו. כשאני אוכל, אני לא רוצה לאכול. אני רוצה משהו אחר. אין פעולה. כן. אז מה, אז עוד פעם, אני נותן את האנלוגיה, כי בשיחה שלנו פתאום הוא הביא שהוא מושרש בתוך חלום, עם רעיון שהוא רוצה לעשות עבודה. אם אתם לא מביאים שום דבר מעצמכם, אני יכול לגעת בהרבה נושאים. אני הכנתי להתחיל לפתוח את המשמעות של מה זה בעצם התהליך של חקירה לתוך עצמך. זה הכל טוב ויפה. חלקכם לא התראינו כמה רגעים. אז אם אתם לא מביאים, זה לא נותן לי שום עומדן מה קורה בתוך כל אחד. עכשיו, כשמישהו מביא משהו מעצמו, הרי אני לא רואה אותו. אני רואה את המקומות האלו בתוכי. אני נע ביחד עם אותו אחד לראות את המקומות האלו בתוכי. ברגע שראיתי אותם, או פגשתי אותם, או נתקעתי בהם, נתקעתי שם, או התבחבשתי שם מספיק זמן בשביל לראות איך לגשת לזה בשביל לצאת מהדבר. אז זה יכול לעזור ולהזיז מישהו בתודעה מאוד מהר. או הוא יכול להתבחבש שם, ואנחנו לא יודעים מימד של זמן, כמה זמן. כי הרי התודעה היא מייצרת את הזמן, רבותיי. אז זה מה שקורה, שיכול להזיז את התודעה מאוד מהר, פנימה. להמשיך לעשות הבדלה, להמשיך לחקור את עצמה. לנוח, או למקד את תשומת הלב, על מי שאתה. כי הרי חקירה, לתוך עצמך מורכבת מהקשבה, העמקה, כן? ריכוז ומנוחה בתוך עצמך. שבתוך זה, זה ממש מפורק ומורכב והוא מדויק. כי הוא מתאר מנגנון או עיקרון שעובד אצל כל התודעות, אותו דבר. רק המתי אצל כל תודעה זה קורה, אישי, זה שונה, כן? כי דבר מוביל לדבר ומוביל לדבר. אז אני עוד פעם מזמין לשמוע מה אתם מביאים מתוככם שנוכל לפגוש ולראות, כולנו.
כשאתה אומר שאין לנו מערכת יחסים עם המחשבות, אין לנו מערכת יחסים. אבל המחשבה בעצם היא באה, מסיים את התהליך שלה, הולכת כי משאירה איזושהי צריבה של חוויה. לפעמים טובה, רגש. טובה ולפעמים רגש לא, רגש מרגיז או מכעיס, ולפעמים רגש... לי יש את המערכת יחסים לא עם המחשבה אליי, ממה מהחוויה שנשארת לי כתוצאה מהחוויה. שלפעמים קשה לי להתורד מהתוצאה של המחשבה, מהחוויה הזו. יופי, זה נהדר. בעצם, בוא נסתכל למי שאת אין מערכת יחסים. בין אם זה כרגע ידע עקיף, כלומר זה לא החוויה בתוכך, ובין אם זה כן החוויה בתוכך, אם זה לא החוויה בתוכך, ההבנה של זה, וההמשך לעשות הבדלה עד שתהיה חוויה ישירה, נחוצה. בסדר? עכשיו, זה דיברנו למה שאין לו מערכת יחסים. בוא נסתכל למי יש מערכת יחסים. כן? מערכת יחסים היא רק בין שני דברים. המערכת יחסים של המחשבה מול תחושה, חוויה פיזית, שהתחושה בתוכה גם נופל רגש, נכון? ומערכת יחסים מול עוד מחשבות. בסדר? עכשיו, כשיש מחשבה והיא מזוהים איתה ומאמינים שהיא אמיתית, באותו רגע זה יש תחושה פיזית, רגש, נכון? עכשיו, המחשבה שהיא יצרה את התחושה, מכיוון שהיא נעלמה, כי זה הטבע של המחשבה, היא מופיעה ונעלמת, היא לא קבועה, אז עכשיו היא השאירה בעצם רגש. עכשיו, מה קורה מאותו רגע אצלך? הרגש הזה מנהל אותי. איך? הוא מפריע לי... הוא קשור כנראה לחלום בעבר, למשהו זיכרוני. איך הוא מפריע לי? בואי נחזור, נשבור את זה, ממש. יש מחשבה שאת מזוהה איתה, עכשיו יש רגש. ננטרל את זה, רק רגש. איך הרגש הזה, כתחושה פיזית כרגע, או באותו רגע שזה מופיע, מפריע לך? מפריע לי בפנים, להכביז אותי, עושה לי חוסר שקט. למי? לגוף, לגוף הפיזי. אוקיי. האם זה באמת, תבדקי מה באמת החוויה שלך. תלכי לעבר, לזיכרון עכשיו. יש לך מקום שאת... כן. היא מזוהה עם המחשבה? כן. וכולם יכולים ללכת למקום הזה, שכל אחד ימצא את זה בתוכו, זה נמצא אצל כולם. כן. ויש רגש. עכשיו, איך הרגש? האם עכשיו הרגש הזה, באמת התחושה מפריעה לך? כשאני קושרת אותו לעבר, לא. זה היה. הרגש הזה היה כבר. כן, לא. התחושה היא כרגע. כן, היא מפריעה לי כרגע. איך? אוקיי, אז מה שאנחנו יכולים לראות, משהו את לא רואה בתוכך. ומה זה? זה שבעצם המחשבה מתחילה להיות בתגובה לתחושה. היא חוזרת לתגובה. עכשיו מחשבה, בכלל מחשבות אחרות מופיעות. הן מתנגדות לתחושה, לא אוהבות את התחושה, רוצות להיפטר מהתחושה, ואז בעצם המחשבות מתחילות להילחם עם התחושה. ואז מה הן אומרות? הן מפריעות לי. הנה, זה תוקע אותי, זה מכשול, זה אני רוצה להיפטר מזה. כי אם אני אפטר מזה, אז אני אהיה משוחרר. אז אם נחזור למערכת יחסים, בעצם הכל קורה בעולם המחשבות. הזדהות מתבטא כרגש. המחשבה שיצרה את הרגש נעלמה. אבל באות חדשות. עכשיו, מה שבא זה תגובתיות. אני לא אוהב את התחושה. רוצה להיפטר מהתחושה.
התחושה לא נעימה, התחושה מפריעה לי. אז תשימי לב מה אני מתאר פה, מחשבות, לא? כן. אחת אחרי השנייה. כן. סוגים שונים של מחשבות שבעצם, מה הם עושים לה? מה הם עושים עם התחושה? קיימים אותה. מלבות אותה, הם מלבות את התחושה. בעצם רבות עם התחושה. הנה, זה כל פעם, זה חוזר, זה רב, זה רב. ככל שהמחשבה רבה עם התחושה, מה זה עושה לתחושה? מעצימה אותה. עושה אותה יותר סוליד. איך אומרים? סולידי. יציבה, קבועה. זה עושה אותה יותר מוצקה. ברגע שזה עושה אותה יותר מוצקה, הרי המחשבה שמתווכחת איתה מאמינה שהאובייקטים של העולם אמיתיים, נכון? ככל שזה יותר מוצק, זה יותר אמיתי לי? כן. לזה שרב עם זה? ברור שכן. אם זה יותר אמיתי לי, זה שרב לזה, שני דברים קורים. גם התחושה נהיית יותר אמיתית, וגם זה שרב נראה יותר אמיתי. למה? כי הוא בתגובה יותר. זה אומר הוא נהיה יותר דחוס גם. בעצם הדחיסות קרתה עכשיו לא רק בגשמי, גם מנטלית. זה מזכיר לי, פקדתי. זה נדחס, כן? כי היא אולי מכירה את זה בתוכה, כן? כמו כולם. אז עכשיו, זה בעצם מצב שאתה נמצא בחוסר אוני. ממש. למה? כי אין לך הבנה איך בעצם מנטרלים את המצב הזה, כן? יש דרך לנטרל אותו. אז הדבר הראשון זה בכלל להכיר שיש איזה ישות שהיא דמיונית, אף אחד לא פגש אותה לעולם, שאנחנו קוראים לה אגו, או ישות שמאמינה שהיא נפרדת, שהיא מתחילה להיות במלחמה מול התחושה. זה אומר, התחושה עצמה אין לה בעיה, אין לה העדפה, ולא רק זה, היא לא מודעת לעצמה. זה אומר, רק הישות הנפרדת במחשבה שנלחמת עם התחושה, היא זאת היא בעצם שמעצימה את הקיימות של עצמה, ומעצימה את התחושה עצמה. התחושה לא אכפת לה. הישות הנפרדת היא מפרשת שיש תחושה. והיא מקטלגת אותה. טובה, לא טובה. נעימה, לא נעימה. זהו. בסדר? אז מה יש לעשות? אם היא נלחמת, הישות הזאת, עם התחושה, אפשר לגשת אליה, וזה אומר מלחמה, זה שליליות שצפה. נכון? כששליליות צפה, והיא קורית לרוב באופן לא מודע, יש לי להציף אותה למודע. בצורה הכי פשוטה להציף אותה למודע, זה הצהרה ושאלה. התחושה לא נעימה, האם זאת האמת? אני לא אמורה להרגיש תחושה, האם זאת האמת? המחשבה לא אמורה להתנגד לתחושה, האם זאת האמת? זאת שמתנגדת זו אני, האם זאת האמת? כי מה שקורה, את מציפה את כל מה שהוא בפנים, הוא כמו נהר זורם באופן לא מודע. הוא מנהל עכשיו את ההצגה. וזה אומר, כשזה מנהל את ההצגה, החלק הלא מודע, אני חושב שהתחושה לא אוהבת את עצמה. כי זה מסווה את מי באמת לא אוהב את התחושה. נכון? זה בעצם מה ששמעתי קודם. כן, כן. שהתחושה לא אוהבת, זה אומר, זה שמעצים אותה, מוסווה, התחפש. הוא לא מגלה את עצמו, הוא מעצים את עצמו, את המלחמה בתוכו, הוא מעצים את התחושה, רק הוא מוסווה. בשביל לחשוף אותו, אני אאפשר לו, אני מעוניין להציף את כל השליליות. זה אומר, הצהרה ושאלה, אני לא עונה לשאלה. כי יש להבין שבתוך כל אחד יש משהו שרואה, שיש ברואה הזה אינטליגנציה. עצם התובנה כתוצאה מהשאלה אחרי זה, יאפשר בתודעה צריך לראות משהו. מה? לא יודעים אף פעם. רק אחרי ששואלים את השאלה, משהו מתגלה.
אם אין שום דבר שמתגלה, עוד הצרה ועוד שאלה. עוד הצרה ועוד שאלה. עד כאן זה באים? אתה יכול לחזור על ההצהרות? ההצהרות אין להם חוקים. כל השליליות שעולה. אז השליליות הראשונה יכולה להיות התחושה לא טובה, האם זאת האמת, נכון? אני לא אמורה לחוות את התחושה, האם זאת האמת. התחושה מפריעה לי, האם זאת האמת. התחושה אמורה להיעלם עכשיו, האם זאת האמת. אם אני חווה תחושה, זה אומר אני תקועה, האם זאת האמת. זה הכל מחשבות שליליות בעצם, נכון? אז מאפשר להם לצוף? זה עובר תהליך של ניקוי, הכרה. זה בעצם אמונות שהן יושבות, זה תתי אמונות שיושבות איפשהו במאגר של זיכרון, והן רק צפות, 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 וברגע ששואלים שאלה, משהו בעצם בוחן את זה. בוחן. יש לנו ללמוד את עצמנו. יש לנו להכיר את כל המקומות, נבחי הנשמה, כל המקומות שאיך התודעה עובדת, ולהכיר את עצמנו מעבר לזה. אף אחד לא יוכל להכיר את עצמנו, או אף אחד אחר לא יוכל להכיר את עצמנו. זה התפקיד שלי, וזה הכי מעניין דרך אגב. אם אתם בשלב בחיפוש, החיפוש אחרי מי אתם ובהכרה של מי שאתם, אם אתם חווים שהתהליך הזה משעמם, זה אומר יש לכם לחזור ולחשוף את התודעה לידע שיתחיל לפתוח משהו עוד רבדי, יותר עמוקים. זה אומר שהתהליך הגיע למצב שהוא מכני, סטגניישן זה נקרא, סטגנציה. כן. ואז בעצם מה שקורה, התודעה נשארת על פני השטח, היא לא מעמיקה. ואז היא אומרת, התהליך הזה לא מעניין. איך שהיא אומרת את זה, ישר יוצאת לאובייקטים של העולם. בוא נמצא חוויות חדשות, בוא נמצא משהו דברים. בוא אני אמצא עכשיו תעסוקה חדשה, שאני אהיה עסוק, זה יהיה הרבה יותר מעניין. רק אחרי כמה רגעים, ימים, שעות, שנים, אתם תכירו שיש הרבה סבל שם. אתם תכירו בזה שאין שם כלום, זה ריק. אתם תכירו שבעצם לא יכלתם להעמיק פנימה, ואז מתוך רגל זה משך אתכם החוצה, בדמיון שאתם תעמיקו בחוץ, דרך עוד חוויות, דרך עוד חפצים, דרך עוד להשקיע זמן ואנרגיה, במשהו שלעולם לא יביא את הפירות, לעולם לא. אז לכן חקירה לתוך עצמך תמיד מורכבת מ-hearing, הקשבה, אחרי זה העמקה, אחרי זה מיקוד, שבתוך המיקוד מורכב הבדלה, כן? ריכוז, ועוד סוג של חקירה לתוך עצמך. ומצב של בעצם הווייתי שאתה חווה רק את עצמך. כן? אז אני רק... זה מבהיר, כן? כן, אני פשוט לא התייחסתי לכל התייחסתי רק לרגש, וברגע הזה שיחד איתך שאלתי את השאלות, פתאום הרגשתי הקלה פיזית. נכון. אני פתאום הרגשתי את הרגש נהנה, כי שאלתי כשאתה שאלת, אני שאלתי יחד איתך את השאלות, והרגש הזה באמת הרגשתי הקלה פיזית, כמו שקודם הוא גרם לי למועקה. אז אני התייחסתי אליו ולא אל השאלות כתוצאה מהרגש. כי מה זה כיסוי? כיסוי משהו מכסה ואני בעצם מסתכל על התוצאה כאילו היא הסיבה. נחזור על זה? יש, הסיבה כמובן הייתה הזדהות עם מחשבה, התוצאה הייתה רגש, פיזי. עכשיו הרגש נהפך להיות הבעיה. נכון? הוא הסיבה עכשיו לבעיה שלי, אז אני רוצה להיפטר ממנו, ואני לא מזהה שהסיבה לבעיה זה המלחמה עם הרגש. זה אומר, זה המחשבות. אז אם אני כבר נתתי את האנלוגיה הזאת של בית עם שלוש קומות, הקומה השלישית זה בעצם מי שאתם. הקומה השנייה
זה בעצם הקומה שבה עולם המחשבות. כן? הקומה הראשונה זה עולם הרגשות והתחושות. ברגע שיש רגש, בסדר, אני יורד רגע לקומה הראשונה, בודק, מזהה את הרגש, עכשיו אני חוזר לקומה השנייה, כי שם היא זאת שעושה, היא הבעייתית. היא זאת ששכחה את הקומה השלישית, היא זאת שמבולבלת, היא זאת שבמלחמה, הסבל נמצא בקומה השנייה, זה אומר, ירדתי לקומה הראשונה, הדלקתי אור, בדקתי הכל בסדר, חזרתי לקומה השנייה, אני מדליק את האור שם. אני מדליק את האור, זה אומר, יש לי לעשות עבודה עכשיו עם עולם המחשבות. שם רק העבודה, רבותיי. אין לנו עבודה עם החפצים של העולם, אין לנו עבודה עם התחושות באמת, אין לנו עבודה עם רגשות. אין, זה לא העבודה. העבודה היא בעולם המחשבות. כן? ברגע שאנחנו בעולם הזה, עולם המחשבות, אנחנו כבר עובדים עם המופשט. כן? מי שלא יכול לראות ולעבוד עם המופשט, הוא חייב לעבוד היום, באותו זמן שהוא נמצא, בעולם הרגשות, זה אומר בקומה הראשונה. הוא לא מתאים לידע הזה. הוא לא יכול לראות משהו מופשט, הוא חייב לעבוד עם משהו גשמי. רגש תמיד הוא גשמי. כן? הוא מתבטא גשמי, נכון? אני חווה אותו, הוא נראה לי אמיתי. אז אני רוצה להקיא אותו, לצעוק אותו, לרקוד אותו, לשם אני, זה נראה לי הכי גשמי. אני לא יכול באותו רגע לראות את המופשט. אין לי יכולת לעשות את העבודה הזאת. זה בסדר, יש להבין את זה. אנחנו מדברים על משהו אחר. עבודה רק עם המופשט ולחוות את מי שאת. לעשות הבדלה בין מי שאת למופשט ובין המופשט לתחושה. בין המופשט לאובייקטים של העולם, מה שקורה. למרות שתמיד זה מתבטא בתחושה. פרשנות ותחושה. בסדר? אז זאת ההבדלה. בלי ההבדלה הזאת אי אפשר לראות. למה? כי כשיש כיסוי זה נראה אחד, לא? אם יש כיסוי, זה אומר משהו מכסה, רבותיי, הדוגמה הקלאסית של כיסוי זה חרב שנמצאת בתוך הנדן, נכון? נכון? נדן קורא את זה. אם נסתכל, לא משנה איפה נסתכל, למרות שאנחנו יודעים שיש חרב בפנים, או ראינו שיש חרב, למרות שאנחנו אפשר להדביק רק ידית ואין חרב, ואנחנו לעולם לא נדע, כי הנדן מכסה את החרב באופן מלא, הוא מסתיר. זה אומר, יש לי להסיר את הנדה בשביל לראות מה יש, מה יש בתוכו, או אם יש חרב בתוכה, נכון? זה אומר, יש כיסויים שמשחקים. הכיסוי הכי אחרון, אם ממי שאת החוצה, אחרון, ומבחוץ פנימה הוא הראשון, זה הגוף הפיזי. הגוף הפיזי הוא הכיסוי, זה אומר, רגש הוא כיסוי. תחושה פיזית היא כיסוי. כיסוי זה אומר לא מאפשר לי לראות את האנרגיה, את המחשבות, שבעצם בתגובה לכיסוי עצמו. כן? לכן יש לדעת כל פעם, אוקיי, ירדתי לקומה הראשונה, הדלקתי את האור, אני מודע שיש תחושה. למה? כי זה מעורר בתוכי את ההבנה שהייתה שם, הזדהיתי עם מחשבה. נכון? יש אני דמיוני שעדיין אני מזוהה איתו כישות נפרדת והוא ייצר לי עכשיו תחושה, רגש, יופי, לא ראיתי אותו, לא ראיתי את המחשבה שהזדהיתי איתה, אז הרגש זה היה המעורר, התעוררתי, אוקיי, יש פה הזדהות, עכשיו אני בודק, הדלקתי את האור, זו ההדלקה של האור של הקומה הראשונה, אני עובר לקומה השנייה. לראות איזה מחשבות מתנגדות לתחושה עצמה. הרבה פעמים יש הזדהות עם מחשבה, מייצר רגש כתחושה, ואני אפילו לא מזהה את זה. אתם יודעים למה? כי אני שקוע במלחמה מנטלית עם התחושה. זה אומר, אני שקוע בעולם של דמיונות שמתנגדים לתחושה. זה אומר, אינדיקציה הכי טובה
זה כשיש מחשבות שליליות, תדעו לכם שאתם בהתנגדות, או למחשבות שאתם לא אוהבים, או לתחושה שאתם מתנגדים. גם לא אוהבים. אז זה אומר, הדלקתם עוד פעם את האור, איפה? בקומה השנייה. שם יש את העבודה. בסדר? אני נדמה שיש איזו סיטואציית חיים, וישר יוצא הרגש. לא, אני לא מספיק להרגיש איזושהי מחשבה שמעוררת אותו, כאילו תגובה רגשית נכון. ישירה. נכון. זה אולי שייך לאמונות יותר ש... לא אולי. זה תמיד יושב על איזו אמונה, אמונה שאני לא רואה אותה. זה אומר היא במאגר, ואז בעצם החוויה זה שקודם יש רגש, כן. היא הסיבה, ואחרי זה המחשבות הן התוצאה. רק מה נקבה? הסיבה המקורית זה היה איזו אמונה, איזה רעיון שיש לי, שאני מאמין לו שהוא אמיתי. זה מה שנקרא אמונה, נכון? יש רעיון. אמונה היא לא יותר מאיזה מחשבה, כמו כל מחשבה. זה הופך לאוטומט. רק יש שם איזה מישהו שמאמין שהיא אמיתית. זה אומר, אותה מחשבה נראית האמת. נכון. היא נראית האמת. ומכיוון שכולם רוצים לדעת את האמת, כולם מחפשים את האמת, אם המחשבה הזאת היא האמת, אז אני מגיב אליה. ואיך שאני מגיב אליה זה בצורה של רגש. אז ברגע שיש רגש... מה האמונה שהביאה לרגש הזה? אז תמיד היא אותה אמונה. אז דבר ראשון זה תמיד כתוצאה ממשהו, אירוע חיצוני, לא? אם אני כועס, אז אני כועס או כתוצאה שמה, תשתפו, מה האופציות ש... משהו לא הלך לפי איך שרציתי. אוקיי, משהו לא הלך איך שרציתי. דרש את תשומת הלב שלי כשלא יכולתי לתת. אוקיי, אז מישהו בעצם רצה ממני משהו, רק היה לי רעיון שזה מפריע לי עכשיו. או שאני לא יכול לתת לו, אז אני מתוסכל מזה, ואז אני כועס. כן, לא משנה איזה נואנס, אוקיי. איזה עוד דוגמאות? בינתיים זה היו שתי דוגמאות. חיצוניות, משהו לא הלך לי עם משהו בחוץ, כן? למרות שזה אותו מנגנון יופנה לתהליך פנימי גם. רק בוא נשאר רגע עם הבחוץ, הוא עובד אותו דבר פנימה, כן? או שמשהו מבחוץ דרש ממני והיה לי רעיון שאני לא יכול, זה מפריע לי, לא משנה איזה רעיון, וזה בעצם... שידרשו ממנו. כן. אוקיי, איזה עוד דוגמאות? אוקיי, מישהו אמר משהו מעליב, וזה ישר הכעיס אותי, אני אשאר עם כעס, כי זה יכול להיות גם אלבום, רק נשאר עם זה. עוד דוגמאות? רצון שלו ממש. ציפייה ואכזבה. אוקיי, ציפייה. רציתי משהו, וזה לא קרה כמו שרציתי, שזה אף פעם לא קורה כמו שרציתי. כן? הרצון שלנו אף פעם לא פוגש את המציאות. למה? כי רצון הוא תנועה לעתיד, והמציאות רק קורית עכשיו, אז יש דיסוננס, הם לעולם לא נפגשים. אוקיי, עוד דוגמה. אוקיי, זהו. מישהו שהתנהג בצורה שגרמה לי להרגיש לא נוח. כן, שבעצם כעסתי, הכעיס אותי איך שהוא התנהג. לא כפי שרציתי שהוא התנהג. אוקיי. אז זה נקרא, אז זה יושב תמיד על אותה מחשבה. זה אומר, ברגע שאני כועס כתוצאה ממשהו חיצוני, זה תמיד יושב על אותה מחשבה. מאי? זה לא היה אמור להיות ככה. נכון, אמור או לא אמור. אם אני מבין שתמיד זה יושב על אמור או לא אמור, אני עכשיו הולך אחורה. הוא לא היה אמור לבקש ממני עכשיו. האם זאת האמת? מה קרה במציאות? אז אני שואל, הוא לא היה אמור לבקש ממני? זאת האמונה שלי. כי אם היה לי אמונה שהוא היה אמור לבקש ממני, הייתי מאוד שמח. כן? אז הוא לא היה אמור לבקש ממני? זאת האמונה.
אז אני ניגש מהמקום הזה. ואז אני שואל האם זאת האמת. ואז אני בודק, אז אני אגיד, כן, זאת האמת. זאת האמונה שלי, ברור שזאת האמת. ואז אני בודק רגע מה קרה במציאות. הוא שאל אותי או לא שאל אותי? הוא שאל אותי. הרי אני כועס בגלל שהוא שאל אותי, נכון? אז אני רואה שזה לא האמת שהוא לא היה אמור לשאול אותי. אני דמיינתי שהוא לא היה אמור לשאול אותי. במציאות, המציאות מראה לי שהוא כבר שאל אותי. אז הוא לא אמור היה לשאול אותי האם זאת האמת. ברגע שעברתי את התהליך המנטלי הזה בתוכי, אני רואה שזה לא האמת. בוא נתקשר בדיוק. בוא נחזור על זה. כן. הוא שאל אותי שאלה וזה הכריס אותי. כן. כן. הייתה לי אמונה שהוא לא אמור לשאול אותה. כן. לשאול את השאלה. רק אני לא, אתה לא ראית את זה. לא. אתה רק... אני מתחיל לראות את זה. כן. אז בוא, אתה שואל אותי שאלה.